תגידו, אתם זוכרים את הדיסק המדהים הזה? פס הקול של האחים בלוז, אחד מהסרטי קומדיה מיוזיקל, מבוסס על SNL, הייבריד מוצר כלאיים הכי טובים שנעשו אי פעם? אתם זוכרים את הסרט הזה? הוא נראה ככה. האחים בלוז, הקומדיה המדהימה של ג'ון לנדיס, עם דן אקרויד וג'ון בלושי, אחד מסרטי הקלט הגדולים ביותר שנוצרו אי פעם, ובעיניי, אחד המיוזיקלס הגדולים ביותר שנוצרו אי פעם. הוא גם אולי, אני לא יודע, מופיע בטופ 8 המיוזיקלס הכי טובים בהיסטוריה שעלה ממש עכשיו לערוץ היוטיוב, אבל זאת לא הסיבה למה אני רוצה לדבר איתכם על הדיסק, על הסרט, על הקונספט המדהים הזה, על הדבר הזה שנקרא האחים בלוז. יש סיבה אחרת. כמה מכם יודעים, וזה חשוב, אני צריך ממש לדעת כאן למטה בתגובות, כי אני עובד על איזשהו סרטון, אז אני ממש צריך את השיתוף פעולה שלכם פה. כמה מכם יודעים שלפני שהיה סרט ואחרי שהם התחילו להופיע ב-SNL, האחים בלוז, דן אקרויד וג'ון בלושי, שהם לא מוזיקאים בשום צורה והם לא זמרים בשום צורה, וג'ון בלושי אפילו לא הכיר את הדבר הזה שנקרא R&B אמריקאי שורשי ככה של ה-60s וה-50s וה-40s, הם לא הכירו את זה. כמה מכם יודעים שהם אשכרה היו מופיעים בתור ההרכב האחים בלוז, כלומר המציאות והדמיון זלגו אחד לתוך השני בדיסק המדהים הזה ובסרט המדהים הזה. אני באמת צריך לדעת כאן למטה בתגובות, כי זה קריטי כאמור, כמו שאמרתי, אני עובד על איזשהו סרטון חדש לערוץ שקשור לפסי קול וקולנוע, אז בואו, תהיו חברים, תהיו חברות, דברו איתי כאן למטה, ובעיקר תודה רבה.